ברוכים הבאים לפרק נוסף של STGOps, הפודקאסט שמדבר תכלס על העולם המורכב והמרתק של ה-R&D עם טוויסט של DevOps. על הפרק הזה יש טוויסט כפול, אנחנו שתי DevOpsיות. את הפרק הזה אנחנו מקליטים בקריאטור סטודיו של גוגל פור סטארט-אפס, סטודיו מקצועי להקלטות פתוח לסטארט-אפיסטים בקמפוס של גוגל בתל אביב. למידע נוסף תיכנסו לסטארט-אפ.google.com. אז היום אני בפודקאסט עם גיל בת. היי. היא אחת ממנהיגות והקולות הבולטים בתחום הדב-אופס והטק בישראל. היא מפתחת דב-אופס, מרצה וכותבת שמחברת בין קהילות טכנולוגיות שונות ומקדמת הכללה ושוויון בהייטק, במיוחד עבור נשים ולהט"ב. וקבוצות בכללי מיוצגות פחות בקהילה. כן, האמת זה נורא חשוב. כי היה חשוב לי לא להתמקד רק בנשים, לא להתמקד רק להט"ב. זה כאילו היה כזה, כן, מה, ברור, זה הכי מתבקש. אבל כן, נורא חשוב לי שזה לא יהיה רק זה. סתם. רציתי להדגיש, כאילו, ובאמת, זה היה לי גם התנדבות בעמותת תפוח, שזה צמצום פערים, כן, ובניצנים, עשית בזה? זה היה מהצד השני, וזה היה דווקא בין י"א וי"ב, ממש כזה עשיתי קורס. זה שלהם, כן, אוי, זה נהדר. זהו, אז אני אומרת, זה היה, כן, ועכשיו גם ניצנים. זה מצחיק, כי באו ואמרו לי, חברה אמרה לי כזה, כן, מה, זה, אבל אמרו לי, לא, יש לי מלא התנדבויות וזה, כמו גדולה, הגעתי אליהם. זהו. וואי, זה מעולה. סדרת זו מנהלת של קהילת Women in DevOps ישראל, למי שלא מכיר, שאני לא חושבת שיש הרבה. וגם כמובן זוכה להשפעה רחבה בתעשייה, פועלת כ-WTM Tech Ambassador. יש לה ניסיון רב ב-DevOps, מאוד מגוון, תשתיות, ענן, אבטחה, והיא דוברת במרצה בכנסים מקצועיים בישראל ובעולם. אז גיל, את פה שוב, בפרק הקודם שהקלטנו את התקלה טכנית, אני מאוד מצטערת על זה, אבל... סליחה, זה comes with the job, אין דבר כזה DevOps בלי תקלות טכניות. בהגדרות תפקיד. אז כיף לי שאת פה שוב, אחר כך קפה עליי. טוב, אז בואי נעשה את זה שוב. איך היית מציגה את עצמך למישהו שלא מכיר אותך בכלל? כן, טוב, אז יש את הבדיחה הקלאסית שאני אומרת שאני מזדהה כדב-אופסית, סתם, אבל האמת שנגיד, אוקיי, אני הולכת הרבה לכנסים, ובכנסים יש תמיד את הקטע הזה שאתה אמרה להציג את עצמך, ואז אני שמה שקף, תמונה שווה 1,000 מילים, ואני שמה את כל הלוגויים של ההתנדבויות שלי, תפוח, LGBT, עכשיו LGBT Work, באות, נשות הדב-אופס, ואז אני אומרת כזה, הנה תראו את כל הזה, ישר רואים שאני נורא אוהבת לוגויים. סתם, אבל כן, החיים שלי זה DevOps, התנדבות, וזה גם מן הסתם מתערבב, כאילו, אני אתנדב ב-DevOps, כי גם זה מה שאני טובה בו ויכולה לתת, וגם, כן, אני אוהב את DevOps, אז החיים שלי ממשיכים לשם גם אחרי העבודה, כן? שזה מצחיק, כי אין גם אחרי העבודה ב-DevOps, הרי את חצי מהפעמים on-call. on-call. כן, אז... לא, כי גם אני עושה one woman show, רוב הפעמים, כן? ואז אני יחידה, אז אני on-call. את גם הצוות, את גם ראש צוות וגם on-call. כן, לא, כי זה מצחיק כזה, היה לנו פעם אחת בנשות DevOps, אפרופו איזה ויכוח כזה על on-call, ואז כזה, מישהי אמרה, רגע, מתכנתים אצלנו לא אוהבים לעשות on-call, ואז כזה מישהי אמרה, אני אוהב לעשות. לא, אבל מישהי אמרה, מה, המתכנתים עושים אצלכם on-call, אצלנו זה רק הצוות DevOps. ואז אני חוברת, יש לכם צוות, אני יחידה, כמו המם הזה של ה-You guys get paid, כן, אז בדיוק זה. איך בכלל הגעת לעולם הדב-אופס? זה יש לי סיפור יפה. אני גדלתי, נגיד, על זה שצריך לעשות תואר. אני הייתי אשת סיסטם בהתחלה, אבל צריך לעשות תואר, אז עושים תואר. אז עשיתי תואר בהנדסת חשמל ומדעי המחשב. 4 שנים, עשיתי אותו 7, מה שנקרא סטודנטית עם קביעות. ואז סיימתי את התואר, ולא ידעתי מה אני רוצה. הייתי יכולה להגיע משם לכל מיני דברים של הנדסת חשמל, סיסטם אינג'ינירינג, כאילו שילוב, חומרה, תוכנה. לא ידעתי מה אני רוצה. ואז פתאום שמעתי על הדבר הזה שנקרא DevOps, ואז נדלקו אליי העיניים. אמרתי, סיסטם זה כבר לא בשבילי, מיציתי, אני רוצה משהו יותר מאתגר, אני עשיתי תואר. הדבר הזה שנקרא DevOps נורא משך אותי, ואז מצאתי תפקיד בראש העין, כשאני גרתי בנס ציונה. וזה היה באמת חתיכת אופרציה, אני הייתי מורידה את אשתי דאז, היום גרושתי, בחניון של הנתיב המהיר, אוספת אותה בחזרה מהעבודה, הכל בשביל לעשות DevOps. זהו, ואז החברה הזאת עשתה שינוי כיוון, היא כבר לא הייתה צריכה DevOps, ואז התבאסתי נורא, ואז מצאתי את תפקיד ה-DevOps האמיתי, השווה הראשון שלי, בנס ציונה. אוקיי. ומשם הכל התחיל. אוקיי, ואיך הגעת באמת לעולם של ווב 3?
זה גם מצחיק, האמת. אני אוהבת קודם כל לעשות הרבה דברים, ורטיקלים שונים, עשיתי healthcare, סייבר וזה, ולווב 3 הגעתי דרך טוויטר. אנחנו תכף גם נדבר על למה ואיך זה קרה, ואני צייצתי שאני מחפשת עבודה, וה-CTO של קימה נטוורקס, שאני גם ככה ראיתי אותו איפשהו מצייץ על כל מיני דברים וזה, אז הוא אמר לי, בואי מחפשים אצלנו. ואז אני כזה, וואלה, סבבה, משהו חדש, משהו מעניין, בוא נשמע, בוא זה. ונורא התלהבתי מהרבה דברים, למשל זה ש100% רימוט. זה פרויקט זה מטורף, שווה. היום בכלל. כן, וגם נורא מגוון, וה-VP R&D עשה עליי רושם טוב. באמת היה מגוון אנושי גם מאוד גדול, כאילו היה לנו אנשים מיפן, סין, ברזיל, החוף המערבי בארצות הברית, באמת זה היה כאילו, וואו, זה די טריפ כזה, כן? ממש מגניב. כן. אם היית צריכה להסביר לאיש או אשת DevOps מה זה Web 3, איך היית עושה את זה? אז אני אומרת שני משפטים. אחד, תשכח את כל מה שלמדת, והשני, אל תשכח כלום ממה שלמדת. למה? כי יש לווב 3 המון דברים מוזרים, peculiarities, אנחנו תכף נדבר עליהם וזה, אבל זה משהו שאתה חייב לבוא עם ראש פתוח. לא תבוא עם ראש פתוח, אתה תעשה טעויות מוזרות, גם על דברים שנראים לך בתור DevOps הכי טבעיים בעולם, אתה תגלה שיש מצב שהם טעות. ומהצד השני, יש לך את כל הווב 3 וזה, אתה לא פטור משום דבר אחר, כלומר, יהיה מיקרו-סרוויסים, אפליקציות, כל מיני דברים שאתה עדיין מתנהגים כמו כל אפרציית DevOps רגילה. אתה חייב להכיל את שניהם ביחד. זה קצת מיינדפאק, אבל זה כיף גם, כן? זה לפעמים, מה שאני זוכרת מהפרק הקודם, זה באמת לפעמים יכול להיות כזה התנגשות אינטרסים או אינסטינקטים יותר נכון, בתור כאילו DevOps. נגיע לזה. אוקיי, אז מה ההבדל בעינייך בין ווב 2 לווב 3? קודם כל, יש הבדל תרבותי מאוד גדול. אני אתן לך דוגמה. נגיד, סתם, קימה, אבל זה נפוץ. יש גם חברה וגם מלכ"ר, פאונדיישן, אוקיי. שהוא ללא כוונת רווח, והוא מחזיק, הוא הקסטודיאן של המטבע, כי הוא צריך לקדם את זה במקביל לחברה. כי לא, יש קונספט של ביזור, שהוא מאוד מניע את העולם הזה של ווב 3, שאתה לא באמת רוצה לבטוח במישהו, אתה בוטח בצ'יין, אתה בוטח בקונצנזוס, אתה בוטח בזה שזה מבוזר. ואם יש חברה שהיא שולטת על השלטר, כמו בווב 2, אז אתה בוטח בה לגמרי. אז מצאו לזה פתרון. אבל יש לזה גם נגיד השלכות טכניות סופר מעניינות, אני אקשור את זה למה שאמרתי קודם לגבי זה. את מרימה מיינט, זה הלב של הדבר הזה שנקרא בלוקצ'יין, הרשת הראשית של התפעול שלך, את מרימה, זה בנוי מוולידטורים, ואת מרימה 5 ולידטורים, כי זה בערך מינימום שרשת צריכה. מכונות חזקות, וזה. עכשיו נגיד הרשת עושה סקייל, פי 10, פי 100, כמה ולידטורים תצטרכי להחזיק? אוקיי, אני אישית יודעת את התשובה כי עשינו את זה בפרק קודם, אבל אני זורם עם אותה תשובה. כמה היו בהתחלה? 5. אז אני אומרת, צריך להכפיל את הרשת ב-X, אז כאילו 5 כפול X. נכון, אבל לא, התשובה היא עדיין 5. למה? כי ביזור. למה? זה לא שיהיה רק 5 ולידטורים, אבל אנחנו רוצים להישאר עם 5 ולידטורים, ועם voting power שהוא פחות מ-50%. יותר מ-50% זה תקלה, זה אומר שה-voting power עדיין אצלנו. זה תקלה עסקית, אבל כמו שאתה, יש לזה גם השלכות טכניות, כאילו, אני בונה טרפורם, אני אומרת, וואלה, אני אשאיר את הוולידטורים באיזשהו count, if, שאני אוכל לעשות לזה סקייל. לא, תמיד יהיו לי 5. זה מוזר. למי שלא מכיר את הקונספט של voting power, תוכלי להסביר מה זה? כן, כאילו כשקורה משהו ברשת, כל הוולידטורים, אפרופו, צריכים להצביע עליו. למה? כי אם לא, אז מישהו יכול להגיד, אני קיבלתי עכשיו $1,000,000 מארנק כזה, ואם הוא שולט על יותר מ-50%, אז האחרים גם יגידו, כן, כן, למרות שהחתימה הקריפטוגרפית היא לכאורה שגויה. אם יש לי מעל 50% voting power, אפשר לעשות עם זה כל מיני דברים נוראים. אסור להגיע למצב הזה. עכשיו, בסדר, בהתחלה יהיה לך, ואנשים יבטחו בך אולי בגלל זה, שאתה קטן, אבל המטרה שלך היא מהר מאוד לברוח מזה. שאנשים אחרים יצטרפו. עכשיו, הם גם לא פריירים, כי הם לא מצטרפים בחינם. יש ממש כאילו אקוסיסטם וחשיבה תרבותית מאוד, זה איך אתה מתגמל מישהו על זה שהוא מריץ ולידטור, שזה יותר הביזנס, כן? אבל גם אני צריכה לעזור לזה, כדב-אופס, להגיד, אוקיי, אני עוזרת לאנשים להריץ ולידטור בצורה טובה ונוחה, ונותנת להם כלי דב-אופס,
ריליס איכותי, והמון דברים שהם סופר חשובים לזה. אבל כל העניין הזה של לאבד שליטה במודע, זה כן קצת זה מוזר. מאוד הפוך מהאינסטינקט הווב 2. מפתח, או כאילו אפילו DevOps. מה לדעתך הרבה אנשים מפספסים שזה מגיע לווב 3? טכנית או קונספטואלית? כאילו, אפשר באמת לגשת לזה בשתי דרכים. האמת שטכנית כבר דיברנו על כל מיני דברים כאלה, ואולי נצלול אחר כך על דוגמאות שצריך לבוא בראש פתוח, אבל בוא נדבר על הקונספטואלית. יש לזה שם רע לפעמים, מסיבות מאוד טובות, כל מיני אנשים שמנפיקים מים קוינס, וכל מיני הונאות, וסליחה, וכל מיני גם מימון של טרור, ולא יודעת מה. יש שם הרבה דברים רעים. אבל יש גם המון דברים טובים שוואלה, אפשר לזרום איתם, ואתה לא צריך להיות איזה קוין ברו שמאמין בכל מיני, לא יודעת מה, בשביל להרגיש שזה טוב. יש בזה דברים באמת מגניבים שזה מבוזר, ואתה לא צריך לבטוח באף מדינה שיכולה לשחק עם המטבע, או למעול, או לא יודעת מה, כן? גם מדינות זה לא הדבר הכי יציב ונחמד תמיד, כן? אז זה נחמד, אפשר לבוא עם ראש פתוח, ואפשר גם לקחת את זה ככה, בלי להיות כל מיני קוין פריק כזה, כן? יש המון מקום באמצע, וזה אחלה. כולל לטכנולוגיה שהיא סופר מעניינת, כן? אז באמת הזכר קצת מים קוינס וקוין ברו, איפה לדעתך באמת נגמר ההייפ ומתחיל הערך? אז קודם כל, יש כבר מטבעות ממשלתיים, משהו שנקרא CBDC, Central Bank Digital Coin, ואז פשוט הרבה יותר נוח שאתה מקבל את השכר לטלפון שלך, ובעתיד אתה גם אולי תוכל להמיר אותו בקלות, כי גם המרה בין מטבעות, קואינסידנטל, גילוי נאות זה מה שקימה עשתה, אני כבר לא בקימה, אבל זה משהו שהוא יכול להיות מאוד מגניב שאתה טס, והארנק הדיגיטלי שלך פשוט ממשיך לתפקד ביחס המרה הגיוני, שלא שוחטים אותך עליו. זה מטורף. זה מגניב, הנה, זה value שמישהו יכול ישר להבין. וואלה, הארנק הדיגיטלי שלי ממשיך לעבוד כשאני עובר בין ישראל לפינלנד לסיבוב בכל אירופה. בסדר, יש עוד עבודה, זה לא שם, עוד אין לנו שקל דיגיטלי, אבל ברזיל התחילה. יש להם ריאל דיגיטלי שהוא לגמרי כמו הריאל הרגיל, לטובת העניין. והציבור גם זורם עם זה, הציבור הרגיל, האימהות שלנו, כאילו, הסבתות, מסתדרות עם זה. זה יפה. מטורף, וואו. כן. אוקיי, אז בואי נדבר קצת על החיבור באמת בין DevOps לחברת ווב 3. איך זה כן. נראה? איך זה נראה? אז אני הגעתי, כי קודם כל המומחיות הזאת היא נדירה בארץ. אנחנו חזקים בסייבר, יש לנו הרבה יוזמות וזה. איכשהו במטבעות דיגיטליים יש לנו כמה הברקות, כמה חברות ענק, אבל אנחנו לא הפאוור האוס שאנחנו רגילים. בואו, בסייבר אנחנו אימפריה, בווב 3 עוד לא. יש מקומות וזה, אבל לכן זה גם מאוד נדיר מבחינת ניסיון מקצועי. ואז את באה לדומיין חדש. עכשיו, אני הייתי יועצת הרבה שנים, וגם זה, ואני מרגישה תמיד את הלחץ ישר לדלבר. נכון. קצת הצלחתי לעצור את זה, שזה טוב, ועדיין הייתי צריכה ללמוד יותר. כלומר, עשיתי טעויות תכנוניות מסוימות, נגיד עם 5 ולידטורים, כי אמרתי, הנה, אני אכין לי לסקייל, ואז כזה, אוקיי, בעצם אני לא צריכה את זה. כל מיני. אז קרו עוד הרבה דברים שטוב להתייעץ, כן למצוא את האנשים שהם בתחום, להיכנס לקהילות, אין הרבה קהילות, כי שוב, כמו שאמרנו, אבל כן למצוא את מה שיש, וגם לחשוב גלובלית, כן? אפילו, הרי אמרתי, נגיד, שקימה הייתה חברה מבוזרת, כל ההיירינג עובד ככה. הוא מחפש את הטלנטים הכי טובים ברחבי העולם. אז כשאתה מחפש את הפירס שלך להתייעץ, תחפש גם אתה ברחבי העולם, כן? להתחבר בעצם גם לקבוצות גלובליות ולא רק... חייב, כן. אבל זה גם מוזר. עזבי, בואי, נגיד, יש לי את הקבוצה של הדב-אופסיות שלי, כיף לי שם, טוב לי שם, אני מכירה, אנחנו בעברית, אנחנו באותו הווייב. אבל מה לעשות, שווב 3, לא הצלחתי, הצלחתי למצוא מישהי אחת, וגם כן היא אמרה לי, לא יודעת, לא נגעתי בוולידטורים. אחרי הרבה חיפוש, כן, ברוך השם, אני מכירה הרבה דב-אופסיות, ובקושי מצאתי. לווב 3, נקודה. אוקיי, מעניין מאוד. איפה מאתגר במיוחד לעשות DevOps בעולמות ווב 3? נגענו קצת... אוקיי, אז הנה, נלך ישר לביג זה, שזה, אני כן הבנתי שיש פה איזושהי בעיה קשה. קוברנטיס או לא קוברנטיס? כי ברוב המקומות זה כבר סוג של... שאלת השייקספיר של DevOps. אבל תראי, כי ברוב המקומות זה כבר go to. זה כזה, אוקיי, תגיד לי... עובדים עם קוברנטיס? אני לא רוצה לעבור. א', זה קורה הרבה, וזה היה חלק מהבעיית גיוס לזה, כי היה לי תקן, ואני אומרת, גם אני לא רוצה לקחת מישהי אוקיי, אני עכשיו שמה אותה, לא יודעת, שנה, שנתיים, 3 בלי קוברנטיס, זה בעיה. אבל
היה את העניין הטכנולוגי, שאני אומרת, רגע, אני צריכה, בדרך כלל זה עובד הפוך, כלומר, בדרך כלל אתה צריך לבוא באיזשהו מקום אחר ולהגיד למה לא קוברנטיס, אם אתה רוצה משהו אחר, כן? כי זה ה-go-to, זה גם אנשים מבינים, יש לזה וואחד אקוסיסטם מדהים, וככל שאני מנתחת את הסיטואציה בחברת ווב 3 שאני נמצאת בה, אני אומרת, וואלה, לא טוב קוברנטיס, הוא מתחיל לעבוד נגדי. כל דבר שאני רוצה לעשות, הוא מתחיל לעבוד נגדי. נגיד, אני רוצה peer-to-peer. לא כל כך מתאים, כאילו, IPים צריכים לא לזוז, ואפשר לעשות זה בקוברנטיס, זה יותר קשה. צריך UDP, אז אין לי אינגרסים, כל מיני פרוטוקולים מאוד זה. אפשר, אבל זה יותר קשה. צריך confidential computing, שזה בכלל משהו שווה לדבר על זה, ששם הקוברנטיס גם כן ממש עובד נגדך. מורכב. ובסוף אמרתי, אני לא רוצה קוברנטיס, ובאמת, מה שקרה, באופן הכי טבעי, זה מתחיל לדפוק את הווב 2, כי אז המפתחים של הזה שבאים עם דוקרים, איפה אני תוקעת את זה? אז הרצתי דוקר סוורם בקטנה, וכן אכלתי איתו קש. כלומר, בסוף היה צריך כנראה אולי להגיע למצב שאני גם וגם, אבל באמת שלא היה לי מספיק capacity, וגם לא היה AI, כי מפחדים מ-AI, וגם, בסדר, זה כן היה לפני 1.5 שנה כזה, שזה בתקופות במונחי AI זה נצח, אני מודע גם. כן. אבל זה עדיין קשה, וזה גם ככה נישתי, כלומר, AI הוא טוב בהרבה דברים, אבל בעיקר בדברים שהם קצת יותר מיינסטרים, כשאת מתחילה לאתגר אותו בזה, לפעמים הוא מתחיל לזייף קצת. וזה אגב, וזה גם לא כל האתגרים, זה האתגר הראשי שהיה, ואני לקחתי על עצמי את הלא קוברנטיס, ואני כן חושבת בדיעבד שזה היה נכון, וזה, אבל גם היה אתגרים אחרים. אני אתן דוגמה לעוד אחד, שהוא ממש טוב. בתור חברת ווב 3, יש המון רשתות שאת כנראה תרצי להתממשק אליהם, ואז תמצאי לך משהו שנקרא Node Provider, שזה באמת שותף ממש ממש רציני, שאת צריכה אותו טוב, ואת צריכה אותו סטייבל, ואת צריכה אותו זול, ואת צריכה אותו הכל. יש איזה אתר שמקטלג כאלה, וראיתי 200, ומה שמשותף לכולם, לפחות לאחרונה שבדקתי, לאף אחד אין טרפורם פרוביידר. וואו. 200, ולאף אחד אין טרפורם פרוביידר. חוץ מלעננים הגדולים שכן נותנים קצת מהשירות הזה, אז כמובן יש, אבל... אפשר רעיון לסטארט-אפ בחינם, קחו. לצערי אין לזה זה אחד הדברים שישר קפץ לי, ואמרתי, אוקיי, אבל אני צריכה להוכיח התכנות. אבל כן, כאילו, רבק, הפרטנר הכי חשוב שלך, כאילו, שאתה ממש חייב להיות מחובר אליו בכל זה, וזה מתנהג, כאילו, לא יודעת מה, גם מוניטורינג לחלוב לא היה קל, ופרוביז'נינג API, גם אם אתה רוצה לכתוב טרפורם פרוביידר, אתה לא יכול, כי הם לא נותנים לך את ה-APIs. איך באמת מדברים על זה? מנהלים את זה ידנית. וואו. וזה מבאס, וכולם מפסידים על זה מלא כסף, כי הוא קנה מקוויק נודס, והוא קנה מאינפורה, והוא קנה מזה, ויש לך כמה חשבונות, והוא עבר טוקנים, אז הוא משלם אוברצ'ארג' בלגן רציני. אני מקווה שהשוק יתפתח מעל קצת, כן? אולי בעזרת AI, גם כן שיבנו קצת את הדברים האלה, אבל כן, נגיד, אתה תקוע עם איזשהו פרטנר, שאתה יכול באמת לקחת הכי טוב, ועדיין חוויית הדב-אופס שלך, תהיה לו משהו. באמת נגענו קצת ב-AI קודם, איך באמת את רואה את זה מתממשק עם עולם של ווב 3? אז כמו שאמרתי, ווב 3 הוא קצת נישתי, אנחנו קצת פחדנו מ-AI, אני חושבת שזה כן נמצא בשאר התעשייה, כי טעויות בווב 3, יש עוד משהו שקשה בווב 3, שזה אחד הדברים שגם ישר קופצים, מאוד לא סלחני. כן. לדב-אופס, מאוד לא סלחני. אם אתה מכניס איזשהו security bug, ומישהו עולה עליו, הוא יכול לשאוב את כל המטבעות מהרשת שלך, לזרוק אותם לאיזה וולט, להחליף אותם. כאילו, מחיר של טעות, הוא יכול להיות $מיליוני. בדיוק. אבל לא רק זה. יש ברשתות עוד 2 דברים שנורא כיפים לדב-אופס, כיפים, סלאשינג ודאבל סיין. מה זה הדברים האלה? תמיד קורה דאונטיימס, כן? בווב 3, אם יש לך דאונטיים, אתה חוטף עליו כנס, וחלק מהרשתות, כספי, אתה צריך כדי להשתתף ברשת לשים כסף, כאילו כסף דיגיטלי של הזה, זה נקרא proof of stake, הנה הסטייק שלי. אם הוולידטור שלך לא למעלה, מספיק או משהו כזה, you get slashed, לוקחים לך חלק מהפיקדון, אתה לא עומד בהסכם, לקח חלק מהפיקדון, יותר מזה. כמו שאמרנו, זה מבוזר, אז גם אתה כמתפעל הרשת לא פטור מהסלאשינג הזה, אתה לא יכול להגיד, לי יש break, I get a break. הבנתי. אז זה אחד, אז אתה אומר, אוקיי, אז אני אריץ redundancy. אבל גם זה לא פשוט, כי יש את המשלים שנקרא double sign.
רשתות מאוד לא אוהבות שני ולידטורים שהם חושבים שהם אותו ולידטור. רע מאוד, רואים שני זה, אומרים מישהו מנסה לרמות את הרשת, הם מתמטית לא מסוגלים להבחין בזה בין מתקפה על הרשת, תוקפים את הרשת, you get slashed again. וואו. אז זה חרא, אז צריך לעשות איזשהו... יותר מזה, זה גם מתוכנן ל-high availability של פעם, שהיו עושים כאילו עם ה-Linux AJ ושני מחשבים בצמידות וזה, Cloud לא עובד ככה, כן? אפשר. אפרופו, זה עוד משהו שנגיד קוברנטיס מאוד רע בו, כי להגן על דאבל זה קשה, קשוח. אז כן, מאוד לא סלחני לדב-אופס, מאתגר, אבל היי, כיף, למה לא? בואו נעשה את זה. זה כמו לשחק במשחקי מולטיפלייר, באיזה PvP כזה, שאתה יכול למות ולהפסיד את החפצים. זה קצת ככה, זה מרגש גם. אוקיי, אז נגענו קצת ב-AI, בואו נדבר קצת באמת על כל מה שקשור ל-Security ו-DevSecOps, איך זה נראה בעולמות של הווב 3? אז כמו שאמרנו, על הסכנה כבר הסברנו של מה שקורה שזה. יש שם המון דברים, גם כן מאוד מאתגרים. אז כמו שאמרנו, יש המון ארנקים ודברים שאתה נורא רוצה להגן עליהם, ואתה מגן עליהם גם עם איזשהו פרטנר. You really should know your crypto, כן? אתה צריך להכיר אלגוריתמים ודברים מעניינים. בסדר, אז סרטיפיקטים נגיד קצת פחות, כי אנשים באו עם קריפטו משלהם, כן? כי יש כל מיני תקנים וזה, ואז בא מייסד של ביטקוין ואמר, אני לא אוהב את הקרב הזה, אני רוצה קרב חדש. אוקיי. ולקח קצת זמן לשאר התעשייה לתפוס. עכשיו, מה הקטע? בפינטק, שיש איזושהי קרבה קונספטואלית, אידיאולוגית, בין מטבעות דיגיטליים לפינטק, בכל זאת פיננסים, משתמשים במכשיר שנקרא HSM, Hardware Security Module. אחלה מכשיר, מאוד חזק, מאוד יקר, אבל הוא פותר בעיה מאוד מאוד חזקה. הוא אומר, המפתח נמצא מאובטח בתוך הדבר הזה, שיש לו גם חתיכת אבטחה פיזית, שמישהו נושם לידו והמפתח מתעדה, אבל ככה שומרים מספרים של כרטיסי אשראי, והדבר הזה שמור בפנים, והוא יודע לעשות פעולות קריפטוגרפיות בשבילך. אוקיי. עכשיו, מה הבעיה? שבאו החבר'ה של מטבעות דיגיטליים, והם רוצים קצת לעשות את זה אחרת, והתעשייה של ה-HSM עוד לא תפסה את זה. אני צריכה עכשיו לבוא עם זה, ובזמנו באמת לא היה, תמיכה בווריאנט הביטקויני של SEC P256, ככה זה נקרא. יש P1 ו-K1, והרוב תמכו ב-P1 הרשמי, ו-K1 הגיע אחר כך. עכשיו, גם הקריפטוגרפיה מתעדכנת, יש עכשיו סייפר אחר, שנקרא אדוורדס קרב, ED25519, וגם הוא בקושי נתמך עדיין, כי הוא נורא חדשני, והוא נורא מטבעות דיגיטליים, ואז אתה אומר, וואלה, אני מתה להשתמש ב-HSM, אני לא יודעת, אני רוצה לעשות זה גם בקלאוד, כדי לא לשלם $10,000, אבל אני לא יכולה עד שאני זה, ואז אני באמת יושבת מול נציגים של קלאודי, ואני מתחננת אליהם, תכניסו אותי לפיילוט של האדוורדס קרב, ידאגו לי לאיזה, אני אתן לכם הכל, כאילו, take my money. take my money, אבל לא, כי זה גם דברים שאנשים סופר זהירים איתם, כן? כי גם החבר'ה של ה-HSM, אם הם מפספסים משהו במימוש, אז כולם שוחטים אותם, כן? אז זה נגיד אתגר אחד של קריפטו, יש עוד אתגרים מעניינים, אפרופו confidential computing, נגיד, אחד מהמתקפות המפורסמות שגנבה $600 מיליון, במתקפה אחת, זה נורא יפה, היא הייתה מתקפת אמינות. כלומר, אנשים, המפעילים של הזה, של אותו הבלוקצ'יין, חשבו שמעבירים כסף מארנק אחד לארנק אחר, אבל המערכת הייתה compromised, והיא פיזרה את זה לארנקים אחרים, וככה, אבל $600 מיליון. בשביל זה יש את הדבר המאוד מגניב, אבל מאוד קשוח, שנקרא confidential computing. שזה איזשהו trust chain, שאומר, החומרה בוטחת בבוט סקטור. הבוט סקטור בוטח במערכת הפעלה, וכמובן מגדירים סיבות לבטוח, זה חתום, זה לא טמפרד. וזה מאוד מאתגר מבחינת הדב-אופס לשמור על הדבר הזה ולאפשר כמה שיותר דווקא להיות קפדן, להגיד, משהו קרה בדיסק, טוב, אני חותך. כי אתה לא רוצה, אתה מעדיף דאונטיים על גניבה של 600 מיליון, למרות שכמו שאמרנו, גם דאונטיים אתה יכול לחטוף, אבל הנקודה היא ש-confidential compute הוא מאוד חשוב כדי, אגב, גם משילוב עם AI, כי כל הדברים האלה כשהם compromised, זה מסוכן רצח. ואני אזרוק עוד משהו, אתה אומר, אבל למה שהם יהיו compromised? עכשיו יש משהו עוד יותר נהדר, שה-FBI הוציא הזהרה, במיוחד לחברות קריפטו, והוא אמר להם, תקשיבו חבר'ה, צפון קוריאנים מתים לקבל עבודה אצלכם ולהכניס קוד מזויף,
תיזהרו כשאתם מראיינים אנשים, זה יכול להיות גם מיולס, כאילו בסדר, לא אבל לך מישהו שהוא נראה צפון קוריאני ויגיד, היי, אני ג'ונסינג זה, אבל יש להם מלא דרכים לרמות אותם. אני לא זוכרת אם בקפריצה של ה-600 מיליון זה היה מעורב, אבל בואי נגיד שמספיק בשביל שה-FBI ממש שולח התראה רשמית. מטורף. אתה צריך לא לבטוח באנשים שלך, שאתה אומר לך שהוא מיסים, כן? בסדר, אתה מאמין לו, אבל אתה כבדהו וחשדהו על סטרואידים, אפרופו דב סקופס, כן? הרשאות, עניינים, מותר לך לגשת, לא מותר לך לגשת. קשוח. אוקיי, אז בואי נקליל טיפה. בואי נדבר קצת על קהילות ואימפקט. איך את רואה את ההבדל, נגענו בזה קצת, בין קהילות ווב 3 להייטק קלאסיות? אז קודם כל, יש לנו הרבה אנשים נורא מעניינים. בסדר, גם בהייטק יש, אני לא מתחילה. אבל זה כן קצת בטח נישתי, וגם בגלל שזה, יש פחות מזה, אז הקהילות הן תמיד יותר מגוונות. כאילו, את לא תמצאי קהילת DevOps בווב 3 בארץ, כשיש לך, לא יודעת כמה, 20 איש ב-DevOps, אז כשאני בקהילת נשות ווב 3, אז יש שם פרודקטיות ביזנס דיבלופמנט ו-CS, הכל, ו-DevOps ומתכנתות. כל התפקידים ביחד. זה די נחמד, וגם כן, כמו שאמרתי, יש איזה אלמנט תרבותי, ובגלל שעובדים ברימוט, אז יש גם כן רצון לשמור על הישראלי ולפגוש אנשים, וזה מיוחד, ואתה רוצה אתה בא לאיזשהו כנס, אתה רוצה פרצופים מוכרים, יש המון דרייב, יש המון סיבה. אבל זה באמת קטן ומאוד חברותי וכיף, ושונה. איך את באמת רואה את המקום של אנשים בתחום של ווב 3? אז אני אגיד לך מה אני נורא אוהבת. כאילו גם אפילו באיזשהו נושא גם כן שמאוד חם שנקרא DEI, של כאילו מקדמים נשים לזה. ווב 3, מסיבות תרבותיות ברמת העיקרון, בסדר, יש חריגים וזה, פחות מעניין מי אתה ויותר מעניין מה אתה יכול לעשות, מה אתה יכול לתת. תן בראש, לא מעניין מה יש לך בין הרגליים, או לך. וזה טוב, יש נשים שזה יכול סופר לעזור להם לפרוח. אני לא אומרת שאין דבר כזה טק ברוז וקוין ברוז ומים קוינס וכל מיני תרבות סופר בעייתית, אבל אם את מגיעה למקום הנכון, שהוא לא זה, ואת חזקה טכנית נגיד, או חזקה, לא משנה מה את עושה, בתנאים הנכונים זה אומר, וואו, פתאום אין משהו שיחסם אותך. אין את הקטע הזה של, טוב, אבל מאיזה יחידה הגעת, מאיזה זה, אני אכלתי איתו, עם איסטינג בו, אין, זה לא קיים. אז מה לדעתך יכול באמת לגרום לעוד נשים להיכנס לתחום הזה בלי להגיד, זה לא בשבילי? זה קשוח, כי זה קשה. אני לא אומרת שזה לא, זה קשה. כי את הנקודת פתיחה כנראה צריך בתוך ישראל, כן? להתחיל עכשיו לחפש משרות גם בחול, כשאת מתחרה מול כל העולם, כשאת מתחרה גם עם אנשים, נגיד, מרומניה, שהעלות מחיה שלה יותר נמוכה, אז הם יכולים לעבוד בהרבה יותר זול, ועדיין להיות עשירים. זה שוק קשה, אבל מצד שני, הוא שוק שמאוד מתגמל מקצועיות, וזה שווה את זה. אז אחרי, את צריכה לרצות את זה, את צריכה למצוא תפקיד ראשון, ומשם השמיים הם הגבול. וכמו שאמרתי, יש גם חתיכת רימוט, חוץ מההצלחה המקצועית ו100% רימוט, באמת, כאילו, אני נורא נהניתי בתפקיד ווב 3, אני באמת מאוד ממליצה. איפה את חושבת שנהיה עם ווב 3 עוד 3 או 5 שנים? באמת מבט קדימה. וואו, דווקא שמה להגיד שהנבואה ניתנה לשוטים זה הכי חזק, כי א', זה נורא תלוי ברצון של ממשלות, וממשלות זה דבר נורא, זה הפכפך, אפרופו טראמפ, אני אספר לך סיפור יפה על טראמפ, כשהוא עלה לשלטון, תעשיית הווב 3 אמר, וואו, קיבלנו נשיא שיכול לשבור מוסכמות, שיכול להיות זה, ואז הוא השיק את המימקוין שלו, ואז אמרו, וואלה, הוא צוחק עלינו, אז היה כזה ממש, up and down, מאוד זה, וגם יותר מזה, בטח בשביל פיתוח טכנולוגיה, אנשים רוצים יציבות, אתה לא רוצה לפתח דברים ל-CBDC, למטבע דיגיטלי ממשלתי, ואז לגלות שממשלות לא מבצעות את זה, זה בעיה. כן. מה לדעתך הולך להיעלם? מה? מה לדעתך הולך להיעלם? הולך להיעלם? או היית רוצה שיעלם? מה הייתי רוצה? שיעלם מים קוינס. יש להם גם שם אחר תוכות יפה. אז זה הייתי נורא רוצה שיעלם, כי זה גם מוציא שם רע, זה גם מצדיק את השם הרע שלו, כן? כאילו בואו, זה לא בקטע של רק ספסרות, יש שם טכנולוגיה מדהימה שיכולה לעשות דברים זה, אבל חייבים לבדל אותה מכל השכלה שנדבק עליה. כאילו, בואו, בסדר, גם אני לא אומרת זה ואיזשהו דוגה קוין, יש אנשים שממש מנפיקים כל מיני, באמת, כל מיני מטבעות מוקרצים, וזה חבל, חבל.
NFTs נראה לי קצת... הנה, NFTs, דוגמה מעולה. זה משהו שעדיף לכולם שלא היה זה, ושימש אגב להמון הלבנת הון. ברור. אתה קונה כאילו יצירת אומנות ששווה זה, ולא באמת וככה מלבינים הרבה כסף. מה היית רוצה שדווקא יישאר ויתבגר? ה-CBDCים אני נורא אוהבת, כאילו, למרות שזה, כי זה כאילו, את אומרת, אבל זה ממשלה, זה centralized, לא בדיוק. אני אוהבת את זה, אני אוהבת גם יש משהו שנקרא סטייבל קוינס. שוב, גילוי נאות, כי זה מה שקימה גם התעסקה בו הרבה, אבל סטייבל קוינס זה מטבע שהוא תמיד שווה דולר. והוא מגובה באידיאל גם בנכסים אמיתיים, כן? כדי להצדיק את השווי הזה. וזה אני חושבת עובד לא רע. ואז זה גם מאוד לא ספקולטיבי, ואז ההיילייט שלך צריך להיות הטכנולוגיה, כמה הרשת טובה, כמה היא מעבירה, ואני הייתי מתה לעשות טיול לרחבי העולם עם איזשהו ארנק דיגיטלי של זה, ובלי לדאוג לכמה שוחטים אותי באותה מראה, כן? של הכרטיס אשראי. אוקיי, אז הגענו לקראת סוף הפרק, והגענו לשלב ה-lightning round. אני עכשיו אשאל אותך 3 שאלות, ואת תצטרכי יחסית לענות לי מהר, כזה 3 מילים. אוקיי, אז מיתוס אחד על ווב 3 שאת רוצה לנפס. שכולו זה מים קוינס ודרק קוינס. הנה, כמעט נפלט לי. אני בדרך לעשות ביפ לזה. משהו שהיית אומרת לעצמך בתחילת הדרך שלך, האמת שאני מתלבטת, אחד בווב 3 ואחד בתור דבופסית. אוקיי, אז בתור דבופסית, תבטחי בעצמך, תעיזי יותר. כי אני באתי מרקע של סיסטם וזה, ואז אני כזה, נפל על העניין הזה של דבופס, אבל היה לי הזדמנות בהתחלה כזה להיות יותר אקטיבית, לא יודעת, קוד פתוח, לכתוב דברים וזה. עוד לא הייתי שם, אבל אם היה לי את האומץ, זה היה תקופה נהדרת. אוקיי. אז זה לגבי זה, ובווב 3, כמו שאמרתי, ראש פתוח. הייתי בסדר, אבל אני אוהבת להיות מעל בסדר, כן? בטח תאמין שדבופס זה החיים שלה. לבוא עם המון ראש פתוח ולקרוא עוד ועוד לצלול לזה, כי זה גם מגניב, כן? אוקיי, המלצה אחת למישהו או מישהי שמאזינים לנו כרגע, או צופים אפילו בפרק, ורוצים להתחיל עם ווב 3, איפה להתחיל? בחברות הישראליות, כמו שאמרתי, יש כמה גדולות. מותר להזכיר שמות, לא? את יכולה, כן, אנחנו לא מקבלים מהם כסף. לא, זה. אז נגיד פיירבלוקס, סטארקוור, יש כמה דברים מאוד זה, או למצוא חברה גם יותר קטנה, מיד, יש גם את יוטילה, יש עוד חברות שעושות גם דברים מעניינים ושווה. ואחרי זה אפשר גם לחפש ברחבי העולם, שזה כבר מגניב, כן? אני ראיינתי מישהו והוא אמר לי, כן, אני בדוביי, אבל חוזר לאירופה אולי, ואני הייתי באיזשהו דבר, I don't give a fuck actually, כאילו, תעבוד נפש שאתה רוצה, מה אכפת לי? שזה יכול להיות ממש מגניב. אוקיי, אז הגענו לסוף הפרק. גיל, תודה רבה שהגעת, תמיד כיף לשוחח איתך. אם מצאתם את הפרק הזה מעניין, תשתפו אותו עם קולגות, חברות, חברים, כל מי שמתעסק בפיתוח, או פשוט מתעניין בטכנולוגיה. ואם יש לכם תובנות, מחשבות או שאלות, תכתבו לי, אני ממש אוהבת לשמוע אתכם. אשאיר לכם בדיסקריפשן לינקים שתוכלו להתחבר עם העשייה של גיל, ואם אתם נשות דבופס שלא בקבוצה של דבופס ישראל, נשות דבופס ישראל, כמובן, אני אשאיר לכם לינק שתוכלו בעצם להצטרף. תודה שהייתם כאן, נתראה בפרק הבא של SDG Ops. תודה רבה.